חודש טוב ומבורך. אמן. כן. כן. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוהים יתהלך נוח. נוח יש לו מעלות, יש לו חסרונות. והכל פנים, איך שלא יהיה, בסך הכל, משבחים אותו, צדיק תמים. כן, אמן. יש לנו כאן עניין גדול על נוח, שאלה גדולה, שמצד אחד הזוהר הקדוש מותח ביקורת על מי על נוח ואומר, כי זאת מה נוח לי. זאת אומרת שמי המבול נקראים מי נוח, פירושו שהוא היה אשם במבול. ולמה הוא היה אשם במבול? כי הוא לא החזיר בתשובה את דורו. ומצד שני אנחנו רואים בפרשה הבאה אצל אברהם אבינו דברים הפוכים. אברהם אבינו בסדום שבא להציל, לדבר עליהם, הגיע אם יש 10 צדיקים בתוך העיר. כן? ולמה... מה, 10 צדיקים? מה עלה? למה לא פחות? אומר, למד מנוח. שנוח לא יכל להגן על דורו, כי לא היו 10 צדיקים. אז אתה רואה שנוח לא יכל להגן על דורו. אז מה התביעה שלך על נוח למה הוא לא יגן על דורו? מובן הסתירה? אומר הרב חידה בפירושו למסכת סופרים, יש לו ספר כיסא רחמים, והוא אומר פירוש נפלא, אומר חידוש, שבאמת נוח יכל להציל את דורו גם פחות מ10 אנשים. ואמר, אברהם אבינו טעה אחרי נוח. היה לו טעות. הוא חשב שנוח לא יכל, אבל באמת הוא יכל. ככה זה פירוש נפלא להגיד את זה, אבל זה ככה החידה אומר. עכשיו הוא אומר, את האלוהים יתהלך נוח, אומר הרב פרי מגדים בספרו תיבת גומה, שאת האלוהים יתהלך נוח, שכל הילוכו היה עם התבודדות בהשם, ולא ראה בעסקיהם של העולם. הוא אומר, בגלל שהוא היה צדיק ותמים, לא הסתכל מה יש ימינה, מה יש שמאלה. כל כולו היה רק רוחניות ורק עבודת השם. כאילו במידה מסוימת הוא רואה בזה דבר חיובי, שהוא לא הוכיח את דורו, זה בירושו שהוא לא ידע מה, איפה הוא גר. הוא חי בינו לבין עצמו, והוא לא ידע מה קורה ימינה ושמאלה. ובספר חרדי מביא שעל האדם ללכת עם אלוהיו ולעובדו בלב שלם, באופן שגם שכשהוא בין בני אדם, יהיה כאילו הוא בלי בני אדם. שלא מטרידים את דעתו, והיו כלא היו בעיניו. הוא אומר, זהו, את האלוהים יתהלך נוח. למרות שהוא היה בדורותיו, הוא היה בין האנשים, הוא היה מבודד, אולי מסתכל מה הוא עושה. היה צדיק אחד גדול מאוד מאוד, שעלה מלפני השואה לארץ ישראל. קראו לו אדמור מאוסטין, נפטר בלי ילדים. הוא היה נכד של הרב ישראל מרוז'ין. הוא היה גר בתל אביב, והוא היה מסתובב בדיזינגוף, מסתובב ברחובות. ורגיל, עם עיניים פתוחות, מסתובב, הולך ובא, ומה יש לך לחפש בדיזינגוף? ולא הבינו אותו, יש אלוקים קדוש בצורה מיוחדת. הוא היה מתעסק הרבה עם גלגולי נשמות ותיקונים, הוא היה אדמור, אדמור מיוחד במינו. ולא הבינו אותו. פעם אחת היה שם תאונה קשה, וממש הרוגים, פצועים וזה, והוא המשיך להסתובב רגיל. אז הבינו שהוא לא רואה כלום. כאילו, מבחינתו, כאילו, הבינו שהוא היה... למרות שהוא התהלך רגיל וכאילו עם עיניים פתוחות, אבל זה לא היה, לא היה עולם אחר לגמרי, כן? זה הפירוש פה, התהלך תהלך נוח, שכל הילוכו היה בהתבודדות, שגם כשהוא היה בדורותיו יחד עם האנשים, אפילו אחי היה במצב של התבודדות בינו לבין עצמו ובין קונו, ולא ידע מה אחרת. הגה אומר ש... מה עוד יש לנו? עכשיו, התיבה היה נס ופלא בכל הבניין שלה, והבניין שלה נעשה גם כן באופן מיוחד, כמו שמביא הגר"א בשם רבי שמשון מאוסטרופולי. מידות התיבה זה רומז לדברים עליונים. האורך שלה 300 אורך, הגובה שלה 30 אמה ורוחבה 50 אמה ואלמה תחלנה מלמעלה. אומר, זה הפירוש, זה כנגד הסתרא אחרא. אומר הנחש,
חז"ל אומרים שהנחש, הערס שלו בין שיניו. טוב, זה ידוע שלמעלה, בבלוטות שלו, למעלה, אז שם יש לו את הערס. והשיניים שלו זה כמו מזריקים שדרכם הוא מעביר את הערס. מה הגמרא רוצה להגיד בזה? אומר הפירוש הוא ככה, שיניו, האותיות בין שיניו זה עיקר הערס שלו. מה הפירוש? נחש זה שן, אותיות שן והחטא באמצע. החטא זה הערס. בין שיניו, בין השן, נחש זה שן, חטא. הערס שלו, העיקר העניין של השלילי שלו, זה החטא שבתוך השן. זהו בין שיניו. וזהו, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, עשה מחמם, יחד עם החטא של הנחש, זה נהיה חמס. כן? החטא של הנחש, שזה עיקר השלילי, הארס, ויחד עם עשה מחמם נהיה נחש. כן? וזהו עשה מחמם. והאל, האל שיש לה סמחמם, זה מה הוא יונק מהקדושה. הסמחמם, העיקר זה הסמחמם. אחר כך, מה שאתה רואה אחר כך, זה מה הוא יונק מהקדושה, זה משהו אחר לגמרי, כן? זה העניקה מהקדושה. עכשיו, מידות הטבע זה כנגד מה להוציא ממנו את מה שהוא יונק מהקדושה. אז מה יש לנו? על מה האל? על מה תחלנה מלמעלה? 30 אמה גובה. זה אל, נכון? ומה נשאר לנו? נשאר לנו השן של הנחש, שזה גם לא סטרחה, רק החטא שלו זה החסרון. אבל השן הוא בסדר, אז צריך גם את השן. מה זה השן? 300 אורך ו-50 רוחב. מובן? זה מידות הטבע, ככה רשום שם אסטרופולי אומר, מביא אותו הגאון מווילנה. כן? עכשיו, הטבע הייתה אם כן, בצירופים מסוימים, עוד שזה הסברים של צירופים שלו, איך שיהיה, זה היה נס ופלא, כמו שמביא פה הרמב"ן, שהטבע הכילה באופן של נס כל מה שהיא הכילה. למה? אומר שאם תיקח רק לבני אדם כמה אוכל הם צריכים לשנה, זה 3.5 טון מינימום. אדם אוכל נגיד קילו ביום, הכי פחות, כן? כל הארוחה של האדם ביממה קילו ביום, הכל, לחם והכל כולל הכל, כן? זה נגיד ככה ממוצע, אז בשנה אדם אוכל 365 קילו, כן? שכפול 9 בני אדם, אתה מגיע ל3.5 טון, רק הבני אדם. הבהמות והחיות אוכלים הרבה יותר, תן לשור לאכול, תן... הם אוכלים... איך יפיל אריה? כן, פיל אריה. הגמרא אומרת שבאמת לאריה לא היה מה לתת לו אוכל. אריה אוכל הרבה בשר בכמויות, ואיך אתה תן לו את מבוקשות? ולכן, הגמרא אומרת, מה עשה לו? עשה לו, הקדוש ברוך הוא, קדחת. הוא חלה בחולי הקדחת למשך חצי שנה. הגמרא אומרת שאדם שחולה בקדחת, גם חיה, אז הוא לא רעב, הוא לא יכול לאכול. למה? החום מזין אותו. אישתן זנתה, החום מזין. לכן אדם שיש לו חום, הוא לא רעב. אז האריה חצי שנה חלה בחולי הקדחת כדי שלא ייראה שאי אפשר ככה. זה אריה, זה אריה, זה לביאה, זה טיגרי, זה נמר, זה מה לא? פיל, פיל, כמה אוכל פיל? פיל זה כמה טונות. נכון. אז כל אחד קיבלו קדחת, כל החיות... לא, לא, אני מה עובד רק על אריה? כי אריה יש בו בעיה איתו עם האוכל יותר מכולם כנראה. אבל גם הם, גם אוכלים בסמה, כל שני הגיעו להם עיל, כל שני הגיעו להם תלה, מה? כן, היה בלגן. מעניין. כן. אז זה היה נס, כל הקיום בטבע היה נס שבאופל של אוכל קימה ונדבק במאה. זאת אומרת, גם הבן אדם לא קיבלו 3.5 טון, אלא זה היה ברכה בטבע. היה ברכה בטבע, וזה היה שם השלמות כמו ימות המשיח שגר זאב עם כבש, שאחד לא טרף את השני ולא היה, חיו בשלמות, באחדות. הפורס סוכת שלמה עלינו, כן? זה היה הבחינה של תיבת נוח. טוב, אז טועה, ואז הוא מכין אותו. גם לא הכניס. מה? בשרים לא הכניס. לא הכניס בשר. בשר לא היה. לא. מכל מאכל אשר יאכל, נוח היה אוכל שלו... צמחוני. צמחוני, כן. ממה שאתה אוכל, תכניס. וכן? מי אמר לך את זה? כבצה, ככה... זה מובן טוב עכשיו. כי אם הוא מכניס בשר, כאילו התקלקל עם הזמן, וקשה איך להכניס, ועוד... כתוב שלעתיד לבוא,
יש רב שלמה קלוגר בפרשת בהר מביא שכתוב שם וגר זאב עם כבש, ואיך הכתוב שם ואריה יאכל תבן כבקר. אומר מה העניין? לעתיד לבוא אריה יפסיק, יהיה צמחוני, יפסיק לאכול בשר. אומר למה? אומר כל מה שאריה אוכל בשר זה בשביל שהוא יהיה טורף עונש לבני האדם אי פעם. מה שמגיע להעניש את מי צריך להעניש. ברגע שנגיעים לשלמות ואין צורך בעונשים יותר, אריה צמחוני לא יצטרך לאכול בשר יותר. חידוש גדול. אז זה אומר, וזהו, וגר זאב עם כבש, ואריה מה יאכל? יאכל כמו בקר תבן. אז אם אני אומר שבתיבת נוח היה שלמות של ימות המשיח, אז מובן שאולי צריך לאכול בשר, אז צריך רק לאכול תבן. חמור. הרב אומרים שמהשאריות, הרשי אומר, מהשאריות שהיה אוכל נועה, היו אוכלים אחרות. כן? כל פנים זה היה נס, כל הקיום... מהברכה שהשאריות היה. אתה רואה, קומה אחת הייתה זבל, תבין מה היה שם אז, מה כאילו, זה היה משהו אגדי, נס, כל זה היה נס, ובמשך שנה שלמה זה לא יום ולא יומיים, וזה לא היה פשוט. עכשיו אומר פה הפסוק, וזה אשר תעשה אותה, כן, ואני הנני מביט המבול מים על הארץ. רש"י אומר, ואני הנני מוכן להסכים עם אותם שזרזוני ואני כבר ואמרו לי, מה אנוש כי תזכרנו. מי אלה? המלאכים. מה עניינו? רש"י, למה מזכיר לי את זה? מה העניין? הגמרא, רש"י, יש לנו גמרא במסכת ביצה, בדף הראשון. הגמרא אומרת שלא שייך להגיד לשון הכנה, אלא רק על דבר מצווה, והכינו את אשר יבואו. לא שייך להגיד על ארוחה של המחול, הכנה, אני מכין. הכנה חייב להיות דווקא על דבר של מצווה. בגמרא במסכת מגילה בדף ט"ז עמוד א' שואלת שיש סתירה. מצד אחד כתוב בנפול, מי שאל את זה? המן, את מרדכי. מצד אחד כתוב בנפול ללבך, אל תשמח. ומצד שני כתוב, ואתה על במותם אותי דרוך. אלא אומרת הגמרא, כאן בישראל, כאן באומות העולם. והזוהר הקדוש מחלק, כאן שיתמלא שעתן, כאן שלא יתמלא שעתן. למה? כי יש קושייה על זה, נגד הגמרא. איך הגמרא באה ומחלקת? כאן בישראל, כאן בגויים, זה לא נגד. כידוע שתמיד לגוי חייבים לענות תשובה לא נכונה, כי אסור ללמד גוי תורה. לכן תמיד בחז"ל שואלים, לא, להם ענית, לנו מה תאמר, התלמידים, למה? כי לגוי צריך לענות תשובה לא נכונה. לצדוקים, מהאפיקורסים, עונים להם לא את האמת. למה? כי אסור ללמד תורה, למי שלא הגון. אנחנו אחר כך אומרים את האמת. אז המן, מרדכי אמר להמן, יש הבדל בין ישראל לאומות העולם. אבל אליבא דאמת לא. שגם באומות העולם אסור לשמוח בעונש שלהם. למה? כי הגמרא אומרת אצל פסח. למה אנחנו לא אומרים שירה בפסח? נכון, בסוכות אמרנו שירה? פסח אין שירה. למה? כל המועד. למה? מעשה ידי טובים היה ואתם אומרים שירה? נכון, זה חסרון. זה לא מעלה שיש אפילו פורענות לגויים, זה חסרון. אפילו מצרים, רשעים, ומה לא יהיה, מחר לא, זה חסרון. ולכן לא נתן הקדוש ברוך הוא להגיד שירה למי? למלאכי השרת. אבל ישראל כן אמרו שירה, למה? כי הם אומרים שירה על ויהילי לישועה, על הישועה שלנו אנחנו שמחים. לא שמחים על המפלה של מצרים, הם עשו ישועה להצלתם. המצרים רצו לומר שירה על העצם, קריאת ים סוף, ותביעת המצרים, זה מעשה ידי טובים בהם, אתם אומרים שירה. אז רואים שאפילו בגוי שייך, שלא לשמוח, שהקדוש ברוך הוא לא שמח שהאויבים, אפילו האויבים של עם ישראל מתים ונהרגים, זה חסרון, זה חסרון בבריאה. אז ולכן לעתיד לבוא מה כתוב? והלכו גויים לאורך. לעתיד לבוא לא כל הגויים ימותו, לא, יהיה להם בירור ותיקון. זה חסרון שגויים מתים. אז אם ככה, למה, אם כן נשארת השאלה, מה זה בנפול לא יבחל תשמח? אומר הזוהר הקדוש, כאן במקום שיתמלא שעתן, כאן לא יתמלא שעתן. הביא את זה יפה מאוד, סבא במאור ישראל, במסכת ברכות. מסכת ברכות בדף ו' באזור שם. הוא העריך בזה הרבה. זה ככה יוצא, שיש הבדל בין יתמלא שעתן ללא יתמלא שעתן. גוי שיתמלא שעתן, אז צריך לשמוח, אבל אם לא יתמלא שעתן, לא. אז אם כן, מה זה? איך? אמרנו, זה גמרא במגילה.
זהו ענה מרדכי לגוי, שהאמן שואל אותו שאלה, לא ענה לו תשובה נכונה. אמר לו, יש הבדל בין אויב ישראל לאויב גוי. זה ענה לו אמן מרדכי לאמן. אבל עליבא דאמת, כמו שאומר זוהר הקדוש, אם אתה רואה בקריאת ים סוף שגם בגוי לא צריך לשמוח. כן? מעשה את טובים בהם, אתם אומרים שירה, אלא הסברו, כאן שיתמלא שעתן, כאן לא יתמלא שעתן. כאן זה רש"י הרגיש בזה. ואני הנני מביא, הנני זה הכנה, הכנה זה דבר מצווה. איך יכול להיות דבר מצווה? מפה לא יבחר, אל תשמח. מה זה? זה חסרון גדול כל המבול הזה, זה הורס את העולם והשמדה גדולה. יש ברוך הוא לא שמח בזה. אומר יתמלא שעתם. אם יתמלא שעתם, כמו שאומר זוהר הקדוש, זה מצווה ובעבוד רשעים רינה, זה מעלה גדולה, כן? ואם יש לנו כלל, הצמח צדיק מלובביץ' מביא בדרך מצוותיך, במצוות לא תבערו אש בכל משבותיכם ביום השבת, שכל העניין של העונש שיש בעולם זה לא בא מהקדוש ברוך הוא, זה בא מהסתרה אחר. הקדוש ברוך הוא ברא שכר ועונש, מהקדושה עוז וחדווה במקומו. אין עניין שלילי. עונש זה לא בא מהקדושה. הקדוש ברוך הוא רוצה רק לעשות טוב לנבראים ורק שיהיה טוב. אין רע ירד. הוא נתן להם הוראה, הוא נתן להם הוראה. אם מצב כזה מקפת עכשיו. ברור שעובדים דברים עם הוראות. אבל המצב הוא במצב של לא, זה לא מהקדושה, זה מהסתרה. מצד הקדושה זה רק טוב. לכן אומר, אם אדם רוצה, יש לו קנאות, והוא רוצה להעניש רשעים, זה שלילי, זה לא מהקדושה. האדם אף פעם לא צריך לחפש עונש למישהו, אלא תמיד לחפש את הטוב ושיהיה לשני רק טוב. אלא מה? העניין של הקנאות, כמו שנקרא לזה, שמחפשים להעניש רשעים, זה לא מהקדושה. זה בא מהסתרה אחת, זה לא בא מהקדושה. קדושה אין שום דבר שלילי. הרב הסתרה אחת מתגברת על בורא עולם? מקבלת מבורא עולם בעיניו? כאילו מתגברת על מה ש... לא, יש לו רשות, יש לו רשות. יש לו רשות לעשות את זה. כמו מס הכנסה ואלה יוצאה לפועל, לא מכיר אותם? כן? הכל במסגרת החוק. רגע, אם אנשים רוצים כמו דאעש, חיזבאללה וחמאס, אין לנו... אין מה לעשות. מה? רוצים שהם ימותו. כן, זה... שישארו החיים אנשים שרוצים... אם יבוא המשיח, הוא יברר אותם. אין לנו עניין להביא גויים, יש לנו עניין לתקן אותם. אין מה לתקן אדם כזה. אוקיי. אם יתמלא שעתו, אז יתמלא שעתו. זה שהוא רוצה, זה כבר יתמלא שעתו באותו רגע, לא? אוקיי. כן, יש דין רודף. בנראה, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יודע איראני, שמוסים מעבל כל כך הרבה. מה, הנה, המצרים היו רוצחים. המצרים הרגו את התינוקות של ישראל והכל, זה לא יתמלא שעתו. יש מצב כזה שאדם רשע ועדיין לא תמלא שעתו. עוד הכרת אותו שהיינו גרים בארצה וגרים. כן, זה מעניין, נכון? זה הסתכלות. עזר. ולא, כי הם היו הקשרים שבהם. הרעים מתו כבר במכות. הטובים שבהם, הירא מעבדי פרעה, הניס את עבדיו וכל הסדר, הם נשארו, והם שרדפו אחרי עם ישראל. הקשרים שבהם, הם רדפו אחרי ישראל. הקשרים. בחור, כן. 600 רכב בחור, המובחרים שבהם. לכן זה נקרא שלא תמלא שעתו. זה לא אלה שעשו את הצרות ליהודים, זה האחרים. אלה שעשו את הצרות מתו כבר במכות. הם כבר קיבלו במכות. בסדר? צדיקים לא היו מאנשים. זה מעניין. כן, רשב"י היה מסוכן מאוד. גמרא, מה יש לנו גמרא? בסוף מסכת מעילה, כן? מי זה היה החכם הזה? רב יוסי. פחד לשלוח את הבן שלו, למה? שרשב"י לא יהרוג אותו. רב יוסי עצמו. רב יוסי, כן? מאבא שלו, שרב יוסי שכח לשלוח, פחד לשלוח אותו, למה? אומר, הוא בחור צעיר, והוא יורה הלכה בפני רבו ויהרוג אותו. באמת, בלי כוונה, הוא שאל איזו שאלה, מאיפה הוא נלמד? והוא לא ידע, רשב"י לא ידע, ורב יוסי ידע, והוא אמר לו. אמר לו, איזה יופי שאני יודע, אבל עכשיו, אתה הורית הלכה בפני רבך? והוא התחיל, הגמרא אומרת למות, מי אשכיב מרע לך למות, ואז נזכר רשב"י שהוא נשבע לאבא שלו שלא יקרה לו כלום, ואז הוא התפלל עליו ונהיה בריא בחזר. רבי שמעון היה בקו הגבורה. אז איך להסתכל על זה? אז זה... מה זה הגדע של זה? זה קשה, מה? לראות... כיפשו אותו. ממש כיפשו אותו, אני עומד ליד איזה חכם או רב שני אולי. ומישהו שואל שאלה והוא לא יודע לענות, ואני אומר, תשמע, אולי זה ככה? צריך לשאול מהרב, כן. מי, זה אסור לענות. אבל
הוא צריך לשמוח שאני אשאל לי מה אתה רואה? והגמרא אומרת, רבי שמעון אמר, איך הגמרא במעילה אומרת? אומרת הגמרא, מאיפה לומדים את זה? רבי שמעון אמר, לומדים את זה מכאן. אומרת הגמרא, ממי הוא למד את זה? מרבי יוסי רבי שמעון למד את זה. והוא למד את זה ממנו, רשב"י לא ידע. למד את זה מרבי יוסי והורג אותו. זה קפדה שקורית לבד, זה לא שהוא הורג אנשים. זה קפדה שקורית לבד, בזה שזה כאילו... הוא צריך לשמוח שבזכותו ידע את הרבה. רשב"י היה מקו הגבורה מאוד חזק, שמעון, כן? וזה היה מסוכן להתקרב אליו, זה היה כזה... יזהר, כן, הוא צריך לבקש רשות, הוא צריך לבקש רשות. בקש רשות. הוא היה פזיז ולא בקש רשות. היה צריך לבקש רשות. בקש רשות על מותר. בטח, לומדים, תלמידה יותר מכולם, למה לא? רשב"י מחפש לדעת. כמו שמואלי מליה כהן. כן, שמואלי מליה כהן, גם כן. הוא אומר, הכל טוב ויפה, ואתה צודק, אבל היה צריך לבקש רשות, יש סדרים לכל דבר. לא פשוט, אה? ואז איך אני התפלל אל הנער הזה התפללתי, בזכות התפילה היא הצילה אותו. כן. ניצל, כן, לא פשוט. טוב, ויש לנו גם כן, יש גמרא בערכים, דף ט"ו, אומרת ש... ישראל שבמדבר, למה לא נכנסו לארץ? בגלל שהתמלא שעתן. אז זאת אומרת, מה פירוש התמלא שעתן? זאת אומרת שלא נכנסו לארץ בגלל חטא המרגלים, אלא זה היה כבר הצטברות של כל החטאים. המרגלים זה היה קש ששבר את גב הגמל. העיקר היה שהתמלא שעתן. אצל דור המדבר התמלא שעתן. שברגע שנתמלא שעתן, זה מצב שאין מה לעשות יותר. הגמרא אומרת בראש השנה, ישראל פקיד דין היו, מותו אדם לא פקיד דין היו. יהודי עושה עבירה הכי קטנה, עונש. גוי, הוא לא תועבה, והוא מקבל עונש. איך זה יכול להיות? הוא אומר כאן, פקיד דין היו, כד לא פקיד דין היו. זה גם הבדל בין דתי לחילוני. זה גם הבדל. אדם שומע תורה ומצוות, לא שומע תורה ומצוות. אנשים ששומעים תורה ומצוות, וכמה שיותר בקדושה, יש להם יותר עונש. מדקדקים איתם יותר. אנשים שהם לא שומרים תורה ומצוות, פחות מדקדקים איתם. עולם הזה, עולם הבא. למשל, כן, הכל אותו דבר, רק שאלה פה בעולם הזה. ולמה? כאן התמלא שעתו, כאן התמלא שעתו. הפוך, אדם שמדקדקים איתו, דואגים לו שלא יתמלא שעתו. מנקים אותו כל הזמן. כי אם מחכים שיתמלא שעתו, זה גרוע מאוד. לכן אנחנו יש לנו ראש השנה, כל פעם מחדש, והכל תקציב חדש, וכל פעם מנקים את הכלים מחדש. למה? כדי לא להגיע למצב שיתמלא שעתו. יתמלא שעתו, אין חוכמה, אין עצה, נגמר. זה עובד לגמרי. אין, לעומת העולם, אצלהם לא פקיד דינאיו כדי שיתמלא שעתו. הכוזרים מביא איזה משל עדין, אומר משל למה הדבר דומה, אומר ישראל הם הלב של העולם. אומות העולם זה כמו ידיים, רגליים. אם אתה נותן מכה חזקה עם איזה קרש במקל על היד או רגל, מקסימום יהיה שבר, אולי לא. אבל בלב, אם כן, אפילו שריטה קטנה. זה לא פשוט, נכון? איברים הפנימיים הם עדינים מאוד, אפילו מכה הכי קטנה. לכן אנחנו, שאנחנו הלב של העולם, זה אחרת לגמרי, כן? זה הסיבה שישראל פקיד דינאיו יותר. אבל בדור המדבר היה להם את משה רבנו, שכל הזמן הוא דחה את הגזרות, סידר דברים, כן? היו עושים בעיות. כל בעיה, במקום לקבל עונש, משה רבנו סדר את זה. מסדר מסדר, התמלא שעתה, לא יכול להיכנס לארץ. אם לא, יש מצב כזה, זה למשל ידוע עם שלמה המלך, עם אותו אחד שלימד אותו את שפת החיות. אז אמר לו, יישרף לו הבית, מכר את הבית. הבהמות שלו ימותו, מכר את הבהמות, שחט אותם. בסוף נגזר עליו למות, אבל התחמק, התחמק, מה יצא בסוף? התמלא שעתו. לגבי העניין של המד, זה היה בגלל שלא מדבר, ואם הם לא היו חוטים, המן היה נמשך לכל הזמן? מי? המן? אמן למה? תמיד היה אמן, לא מבין מה אתה מדבר. מה שהם התלוננו? מה? אם לא היו חוטאים, אמן היה ממשיך כל... לא אמן, לא דיברתי על אמן, אמרתי למה יכנסו לארץ. לא, אני רק אמרתי, לגבי אמן. למה יש אמן? הם... זה בגלל שהם היו מדבר? כן. אם הם לא היו מדבר, אז לא היה אמן. שמע צריך מה? רק הגיעו לארץ, הפסיק. איפה אלה? זה העולם שם, עוד חטאי לבד. חטאי נוחים מאוד קשה במדבר. מה? התלוננו, אנשים. כל הזמן. אמונות, כן. השם יעזור. כן, כל דבר עם ההסברים שלו, בעיתו ובזמנו, אנחנו מדברים ככה מלמעלה. טוב. עכשיו, אז זהו, אז הוא אומר לו שאני, והקים אותי את ביתי איתך, ואתה תבוא עם כל האנשים שלך. ואז,
ויעש נוח אומר ככה, ואז מה אומר? מכל החי, שניים מכל תביא, ואחר כך מהבהמה טהורה שבעה ושבעה. אז אומר ככה הפסוק, מכל הבהמה טהורה תיקח לך שבעה שבעה איש ואשתו, מהבהמה שלא טהורה היא שניים איש ואשתו. איך קרה בפועל? ומן הבהמה טהורה, כן, שניים באו לנוח אל הטבע, כאשר ציווה אלוהים את נוח, מה הפירוש? אז אומרים המפרשים, ששניים באו לבד. הרי חז"ל אומרים, באו לנוח, רש"י אומר מעליהם. אם אתה אומר שבאו מעליהם, אז יש פה קושייה. חז"ל אומרים, שהבהמה טהורה שבעה, והבהמה טהורה שניים. מכאן אומר חז"ל, רש"י אומר, למדנו שנוח ידע תורה. מי איפה אתה יודע מי בהמה טהורה, מי בהמה טמאה? הוא היה מומחה גדול בתחום, וידע כל בהמות וחיות, למד תורה. אבל תורה, יש פה סתירה. אבל יש פה סתירה, אומר באו נוח מעליהם לבד, הרמב"ן מתרץ, הרמב"ן על התורה מתרץ, השניים באו לבד, אבל החמש הוא הביא, מתוך השבעה, את החמש הוא הביא, שניים באו נוח על התיבה, כולם באו שניים, גם הטהורים וגם הטמאים שניים, זוגות הגיעו כולם, החמש הנוספים הוא היה צריך להביא לבד, מהבהמה טהורה שבעה. חמש הנוספים הוא הביא לבד, ומכאן הוא הבין שהוא צריך אחר כך להביא קורבנות. למה הקדוש ברוך הוא אמר לו שבעה? כן. אומרים שגם הבהמות וגם החיות השחיתו, חוץ מאלה שבאו לתיבה שהם היו צדיקים. ידע, כן. לא, הם באו לבד, לכן הם באו לבד. הצדיקים שבהם נשארו, אז הם באו לבד. כלב והעורה ונוח. כן, הם קלקלו בתיבה, אבל עדיין הם היו... לפניהם היו בסדר. כן. עכשיו יש לנו הרשעים שבאותו דור אמרו לנוח, אתה חושב שאתה תכנס לתיבה, אנחנו נראה לך מה זה. כשאתה יתחיל המבול, אנחנו נעמוד עם גרזינים, נשבור לך את כל העבודה הקשה. כמה זמן בנה נוח את התיבה? 120 שנה ו-48 שנה, פירושו. שמי נטיית הארזים זה 120 שנה, והבניין של התיבה עצמו 52 שנה. אז אמרו, אנחנו נשבור, מה עשה הקדוש ברוך הוא? שתי פירושים. פירוש אחד, אומר המדרש רבה, הקיף את התיבה דובים, והרגו בהם. ופירוש שני אומר, שהפך להם את הרגליים אחורה. אדם הכף רגל שלו קדימה, הפך להם את אחורה. ואדם לא יכול לעמוד עם הכף רגל אחורה. וזה הפירוש בפסוק. הפוך רשעים ואינם, ובית צדיקים יעמוד. הפך להם את הרגליים אחורה, ואז בית צדיקים יעמוד, זה תיבת נוח. כן? אלא בני אדם חטאו, מה הבהמה עושה? אז ככה. למה הם השחיתו? אפילו אדמה השחיתה. כן, אני אסביר. ראית בגן החיות? רק בכנסת. בן אדם מבן אדם, אתה אמר, תגיד מה טבע, מה לא טבע. לא, סתם הוויכוחים זה ויכוחי סרק. חבל על הדיבורים. כאן יש כאן שאלה גדולה. המפרשים פה על המדרש רבה, אני חושב זה ספר מנחת עני, הוא שואל שאלה יפה. מה רש"י אומר, מדרש רבה, ואני אינני מוכן להסכים עם אותם שזרזוני, אם האנוש כתזכרנו, באמת. אם הקדוש ברוך הוא מתחרט שהוא ברא את האדם, אין בעיה. מי ביקש ממך להשאיר את נוח, והנה אנחנו נמצאים פה עדיין. הוא לא מתחרט באמת, זה סתם. אם באמת הקדוש ברוך הוא מתחרט, אין לו בעיה להחזיר את האדם לתוהו ובוהו. אז ממה נפשך? משהו פה לא מובן. אם הוא מסכים עם המלאכים, מה האנוש כתזכרנו, תפאדל. תחזיר את העולם לתוהו ובוהו, לא. הוא מתחרט והוא משאיר את העולם. מה זה? אז ההסבר הוא ככה, שבהתחלה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא שהעולם יהיה מושפע מהנבראים לגמרי. זאת אומרת, אדם היה חוטא, הבהמות והחיות אחריו. הבריאה הייתה מושפעת מהאדם. ועל זה התחרט הקדוש ברוך הוא שהוא ברא עולם כזה. אומר מהיום, העולם לא יהיה מושפע ממעשה הבני אדם, יחסית. אפילו בני אדם מקלקלים דרכם, הבהמות והחיות לא יקלקלו דרכם. זה השתנה אחרי המבול. לפני המבול, האדם היה אחראי על הבריאה. מה הוא עושה? וכולם אחריו. זה היה לו השפעה על כל הבריאה כולה. וזה התחרט הקדוש ברוך הוא כביכול על הבריאה הזאת. הוא אומר, מהיום צריך לשמור על העולם שיהיה ירוק קצת, שישאר נורמלי,
גם אם בני אדם מקלקלים דרכם, העולם לא אחרי. בספירות עדיין יש פגם, בעולמות יש פגם, אבל לא בגשמיות של העולם, העולם נשאר שיהיה בסדר פחות יותר, ולא מושפע ממעשה בני אדם. זה פירוש יפה. בסדר? אחר כך עוד אומר, באו לטבע. עכשיו, העניין הזה של הפתח הטבע בצידת הסין, כדי שיבואו כולם לטבע, יש לנו שלוש שיטות במפרשים, איך היה הפתח בטבע. האבן עזרא אומר שהפתח היה למעלה. אומר, אם הפתח היה בטבע למטה, המים היו פורצים את הדלת. זה לא היה עומד בלחץ המים האדיר שהיה שם. אומר, אם עשית דלת, זה חייב להיות רק למעלה דלת. אז אומר, איך הם עלו לטבע? אומר, עלו עם סולם. סולם. ככה הוא אומר, זה מוזר. מה סולם? בהמות וחיות עם סולם? אלא הכוונה שהוא עשה כבש. כבש שכולם עלו לטבע מהקומה השלישית. מהקומה השלישית נכנסו לטבע. זה שיטת האבן עזרא. החזקוני אומר, לא, סליחה, טעיתי. האבן עזרא אומר מלמעלה היה הפתח. הדלת הייתה בגג. מלמעלה. החזקוני אומר מקומה השלישית, רש"י מפורש קומה ראשונה. והקדוש ברוך הוא סגר עליו את הדלת, כאילו היה שם איזה סגירה טובה. זה היה בחוץ, ואז המים, הפוך, מחזיקים אותו. אה? כן, זה לא פשוט. זה היה לחץ מים עצום. זה יותר סביר שזה למעלה. כן, אבל קשה להכניס בהם עוד תופעות מלמעלה. באמור יש אומר שהאוויר של העולה הם אמור רעל. כן, נגמר האוויר, לא היה אוויר. כלומר, כל מי שהיה לו נשפט חיים, הוא חטחות מדגים היה. דגים נשארו. מסביב לטבע, כי היה מים רותחים. למה? היה מים רותחים, כי הם לא חטאו בצדיו. הדגים הם... הם לא הושפעו מחטא האדם ולא חטאו. למה? זה השאלה שלו, למה? הדגים לא חטאו בצדיו. ככה מובן, זה עריכות גדולה, יש בזה נועם מלמלך, קדושת לוי ושלח, שהמים, הדגים לא חטאו בצדיו, בבריאה. הם לא, ולא בוחר על הכללה של חטא הצדיו. אני חושב שהם ירדו לקרקעית, בקרקעית הייתה לוקחה. לא, כן, זה יכול להיות. אנחנו רואים שמסביב לטבע היה מים קרים. אם היה מסביב... אז אנחנו צריכים לדעת ללמוד. ככה, ארץ לא גושמה ביום זעם. זה מדרש רבה בפרשת עקב. הגמרא אומרת, המדרש אומר, רב שמואל בר נחמני הלך יחד עם צדוקי בעגלה. והם עברו ליד הר גריזים. וזה ההר של הצדוקים שם, שם שומרונים. ואז אמר לו, אתה רואה את ההר שלנו? זה משהו משהו, הוא אומר משהו משהו. אומר, זה לא ירד המבול על ההר הזה. אומר לו, אוקיי, סיפורי סבתא. אומר, איך תוכיח לו עכשיו? דבר איתו עם השטיות שלו. הוא אומר לך, פה לא ירד מבול. ואתה לענות לו, כאילו, מה אני אענה לשטיות שלו? אמר לו, אבאהם, מי זה אבאהם? המוליך את העגלה, עגלון, רבי שמואל, תן לי לענות לו. הוא אומר לו, בבקשה. אומר לו, תגיד לי, הר גריזים זה תחת השמיים או מעל השמיים? אומר לו, מתחת השמיים. אומר, כתוב בפסוק, וחסו כל ראשי הערים, אשר תחת כל השמיים. מה אתה מספר סיפורים? פה לא ירד מבול. הוא אומר, לא, אז קרה עליו, לא יהיה בך עקר בעקרה ובביימתך. אל תקרא ובביימתך, אלא בבעמים שלך. אפילו הבעמים, המוליך העגלה, עגלון יהודי, יודע ללמוד תורה. אפילו מה יודעים, לא איך העקר עקר, יודעים לענות תשובות, כן? לפעמים אנשים פשוטים יודעים יותר טוב לענות מהחכמים. להתעסק עם טיפש צריך להיות ברמה שלו קצת. אדם חכם לא יודע להתעסק איתם. זה גמרא, בעבודה זרה דפי, רבי אבהו, היה לו מומחיות להתעסק עם הצדוקים. לא יודע, שום שאלה בתנ״ך, להבין, לא יודע לענות להם לפי השכל שלהם. וגמרא מספרת שהיה רבי אבהו, אומר להם, יזהרו ברב אמנונה. רב אמנונה שם. תזהרו ממנו, יש קדוש. אחו שאלו איתו איזה פשט בפסוק בתנ״ך, הוא לא יודע לענות להם. למה? הוא צריך לענות להם לפי השכל שלהם, הוא לא יודע. ואז הם התחילו לצחוק עליו, הוא לא יודע, תנ״ך זה לא יודע, כן? ואז רבי אבהו אמר להם, מה אתכם, תזהרו בו. הוא אומר, מה? תנ״ך הוא לא יודע, מה אתה מספר לנו? אמר להם, לא, הוא לא יודע לענות לכם, אני אענה לכם, אבל לא מעלתו גדולה. יש דבר כזה, דם, מה שתשיב לאפיקורוס זה מומחיות, זה לא פשוט, כל אחד יודע לעשות את זה. אם לא יודעים לענות לו, כדאי לא לתנצח איתו. אם לא יודעים לענות לו, ברמה שלו, כדאי לא לתנצח איתו, לא לדבר איתו. זה דם, מה שתשיב. מה עשה שהיה ככה היה? יש שוט רבי חיים הכהן רפפורט. הוא היה שטיין, יש את הסבא שלו, הוא היה גדול.
אני חושב שהשר שלו מבל זה ממנו, נכד שלו או משהו. יש קשר שם. הוא היה איש אלוקים קדוש בצורה מיוחדת, ואז היה את קאפ צ'בטאי צבי. קאפ צ'בטאי צבי התאסלמו 30 אלף יהודים או 50, אני זוכר, והם היו מזנבים חזק בעם ישראל, חזק. היו הולכים לאומות העולם, והם היו יודעים ללמוד. כן, והם היו מוכיחים מהתלמוד ומכל המקומות כמה אנחנו באמת שונאים אותם וכמה באמת עם ישראל נגדם. מה שאומות העולם לא ידעו, הם הצליחו לעשות. ואז היו עושים, המלך היה מארגן ככה שיהיה ויכוחים, כמו שהיה עם הנוצרים, כמו עם הרמב"ן, היה עם הקראים. וזה היה סיפור עם האלה השבתאים, והיה סיפור ללכת להתמודד איתם, כי הם באמת ידעו גמרות, איך תסביר, מדועים. ואז שלחו את רבי כהן לחיים הכהן רפפורט שהוא הולך להתמודד איתם. הוא לבש תחריכים, קיטל הוא לבש, וצם והלך אליהם. כל מה שהם שאלו, ענה להם בסייעתא דשמיא, הכל כמו שאומרים לשכל שלהם. פרח אותם אחד לאחד. חזר משם בהצלחה גדולה, שאלו אותו, איך עשית את זה? אומר, זה מה שכתוב, דה מה שתשיב לאפיקורוס. אומר, דה מה? מה? זה דה זה אהבה, דה את אלוהי אביך ועובדהו, בלב שלם יש חפץ אהב, דה את אלוהי אביך זה אהבה. מה זה מה השם עליך שואל, איך קיים לירה? אומר אדם שיש לו יירה ואהבה מהשם, זה מה שתשיב לאפיקורוס. אם אתה יש לך יירת שמיים, שלמות, בירה ואהבה, השם ישים לך בפה מה שאתה חם. כן, ככה היה. זה כתוב בהקדמה לספר שלו את הסיפור הגדול הזה, שזה היה מופת בפלא, כאילו איך הוא הצליח לענות להם, והסיפור הזה היה עד השואה, תדעו לכם. עד השואה עוד היו אנשים שיודעים ללמוד ומנגחים את התורה. תמיד היה לנו צרות עם זה, ויש ספר, המרשם פוסק אחרון, שהוא היה כל הזמן, היה לו בעיה עם זה, והם מחפשים תירוצים להסביר דברים, וסיפור ארוך היה עם זה. המשכילים גם עשו צרות ליהודים עם זה, הרבה. אחר כך, קמה המדינה, אז זה כבר דור חדש. לא יודעים כלום, עמי ארצות, פעם היה, אין הוא יודע לשאול, הוא לא יודע בכלל מה השאלה, מה התשובה. רק ראש הממשלה הראשון היה משוגע אחד גדול, היה מסביר פסוקים בתנ״ך, היה לו שיעור ברדיו, כן? לא, זה בחלית סומך, בחלית ימר, יותר פצי. כן, הוא היה לו הסברים בתנ״ך, הסברים... שיעור תנ״ך. כן, לפי דעתו ולפי רצונו, השם הרחם היה. נעזור לעניין, מה אומר? אז התחלנו רק, התחלנו עם המדרש רבה, בואו נתקדם. אז אומר, כתוב, ארץ לא גושמה ביום זעם. מה נעשה? פתח נגמר, סיפורים של הפתח נגמרו. לא, עכשיו הוא שואל מה הם רותחים, מה יש לך עוד פירוש של הפתח? אמרנו שלוש דעות. חזקוני למעלה, בגג. מי שהוא אומר למעלה, בוא נאמר שהיה כולם שעלו, כן? מתי ש... ירדו. מה ירדו? ירדו. אתה רואה, הוא הכניס את הסולם לטבע. טוב. עכשיו עלה בדעת. כן, מה אתה אומר? ב-40 זכר ראשונה בגדול בשר, באו כעשי סיבה אותו אלוקים, ונזכור השם בעברו. או אין בעיה, פתח היה למטה, כולם... זה רשי, רשי בשיטה הזאת. זה רשי. כן, אין לי בעיה, זה שיטת רשי, אבל יש שיטות אחרות בראשונים, אין מה לעשות. בסדר? אני חוזר, ארץ לא גושמה ביום זעם, ארץ ישראל לא ירד במבול. זה מפסוק מפורש. אז אם ככה, מה נעשה עם זה שכתוב, מה נעשה עם זה שכתוב מצד שני, וכוסו כל ראשי הערים, סתירה עכשיו אנחנו מסתדרים. מצד שני כתוב שבארץ ישראל לא ירד מבול. אז זה גמרא מפורשת, אני עכשיו נזכר. זה גמרא במסכת זבחים ק"י"ג, עמוד שלם הגמרא מנתחת את הנושא הזה. ויש לזה תשובת הרבז מאוד יפה, זה מחלוקת רבי יוחנן בריש לקיש לכאן ולכאן. האם בארץ ישראל ירד מבול או לא ירד מבול? כן? רבי יוחנן אומר שמתו מהאבל של העולם, שלא היה אוויר בעולם, ומזה הם מתו. ובארץ ישראל לא היה מים באמת. הוא אומר, ארץ לא גושמה ביום זעם, ארץ ישראל אין מים. אז איך הם מתו? מי שבארץ ישראל נשאר, היי? אומר לך, לא היה אוויר. האוויר, אטמוספירה, כי לא היה אוויר בעולם, הכל היה סאונה, לא היה אוויר, נגמר. זה שיטת רבי יוחנן, זה גמרא בזבחים ק"ג עמוד ב',
היא לא פשוטה הגמרא הזאת. אז זה בא עכשיו, זה שאלה גדולה, וזה אומר הרדב"ז בתשובה. הרדב"ז בתשובה אומר, מה, היה לך איזה חומות גבוהות שתפסו את המים שלא יכנסו לארץ ישראל? מה שייך? מה שייך? איך אתה יכול להגיד לי, ארץ לא גושמה ברמזה? אומר הרדב"ז, פירוש נפלא, אומר, באמת מבול היה בארץ ישראל. אבל המים נשפכו מכל העולם לארץ ישראל. ההבדל ככה, ההבדל ככה. אומר שהרי המים היו רותחים. בשמיים היו רותחים? למסמס ולהמיס את כל הבריאה. ארץ ישראל היה מים קרים, לא חמים. כלי שני היה. זה נפל מבחוץ. בארץ ישראל לא היה מים רותחים. ולכן אווירת ארץ ישראל מחכים, היא לא נהרסה מהמבול. כל העולם, האוויר שלו נהרס במבול. למה? מהרתיחה. בארץ ישראל, ארץ לא גושמה ברמזם, לא היה פה מים רותחים. היה פה מים קרים, נשפך מהאומות העולם, נשפך לפה. על פי זה מובן למה הגמרא אומרת, למה נקרא שמן שנער בבל? למה? שננערו לשם כל מתי המבול. למה צריך לנער אותם? ימותו פה, מה צריך למות דווקא שמה? אומר לך, כי פה היה מים קרים. אם אתה רוצה להמיס אותם, נשפכו לבבל ושם הם נמסו. אבל באמת טוב, לא זה משנה. כן, שלא יהיה פה ערימות של גופות או משהו. שסידר לך אותם, כאילו סידר את הבריאה. כן. אז הוריד אותם עד בבל, ושם הם נמסו. כל הבריאה נמסה והלכה. לכן, היה... זה פשט אמיתי של הרדב"ז, אז הכל מתורץ. ארץ לא גושמה ביום זעם, פה לא היה מבול. אבל מצד שני, וחוקסו כל ראשי ערים, הכל מסתדר. כן? אבל מהגמרא זה לא מסתדר כל כך. כן? עכשיו רש"י אומר, אבלה שנבלעו בעולם כולו בתית. מה שאם כן בארץ ישראל, הם לא נבלעו וקברו אותם אחר המבול. ככה אומר רש"י. זה לא פשוטים, לא דבר פשוט. יש בתפארת ישראל, שהוא מספר על הדין, דיניון הזו, איך קוראים לו, להיה הגדולה הזאת שמצאו אותה באדמה. כן. אז הוא טוען שזה דבר אמיתי. שפעם היה חיות גדולות כאלה, והם נבלעו באדמה בזמן המבול. מזמן המבול שנפקעו האדמה, ונסגרה, אז היא בא, תפסה את החיה הזאת, היא באה למצאה, וזה מה שנשאר לנו שאריות מחיות לפני המבול. ככה. יש כאלה, בבלז לא לומדים תפארת ישראל, כי הוא אמר את הפירוש הזה. הם קיצוניים, אם יש משהו קצת לא בסדר, הם לא פותחים את הספר. הם לומדים בלי לפתוח תפארת ישראל. נכון, שאלה טובה. אין ספק שיש חיות שהוכחדו בדורנו. נכון? אין ספק שיש חיות שמתכחדים בבריאה. היו פעם חיות שאין אותן היום, נכון? כן, אבל יש כאן קושיה יפה, אתה שואל, שאלה טובה. כאילו, איפה החיה הזאת בטבע של נוח? היא נחמדה, היא הייתה ומתה ואין אותה יותר. אבל מה שאנחנו מוצאים זה שאריות מהמבול. בסדר, הסתדרנו? מה זה שאריות מהמבול? אבל לפי זה, לפי מה שהמדענים אומרים, זה לא מסתדר עם המבול. איך? זה לא מסתדר עם זה. שמה? המדענים אומרים... חמש מיליון שנה. כמה זמן העצם הזאת שווה? נראית יבשה ככה וזה. אמרו לו, 500 שנה, 1,000 שנה, אמרו להם כמה דקות זה היה חי. למה? שמת לו חומרים, זה משנה. המדע טועה במחקר שלו, כי המבול בעולם באמצע. המבול היה חומרים כימיקליים שהמיסו את הבריאה. קח את זה בחשבון, זה מעלה לך את הרמה של החיים של הבריאה. כאילו, הבריאה עברה מבול. אם אתה יודע לשער את המבול שהיא עברה, אז אתה לא יכול כבר לשער את העולם. משהו ישתנה פה, אתה לא יודע לחשב אותו. במובן, זה הסבר אחד. עוד הסבר, הרי הם סופרים את העצים, את הגמולים של העצים. אין היום עץ יותר מ-4 מיליון שנה. כן, יש משהו. יש עץ ותיק בעולם, כן. יש העיגולים האלה. מה המספר העיגולים האלה? אומר לך, העיגולים האלה, הקדוש פתרו, באות, כן. אומר, העולם נברא על מילואו. האדם הראשון איך נברא? לא כמו תינוק, וכמו בגיל 20, עם שיניים. גם העצים, לא גדל העולם משמם וגדלו העצים אחרי כמה שנים. העולם נברא עם ג'ונגלים, עם... העולם על מילואו נברא.
אז אם באים שואלים אותך שאלה, איך יכול להיות? אומרים לך, יש חשבון, איך יכול להיות אר? תעשה חישוב כמה זמן לוקח לאבק להצטבר, וזה, נהיה אר, זה לוקח לך הרבה, כמיליון שנה. אומר לך, ברור אר מההתחלה, מבקש ממך לעשות מישור ואחר כך סתר. מי אמר שהיה מישור ונהיה אר? היה מההתחלה אר, מובן? זה תירוצים למדע שבאמת הם משובשים. יש להם שיבוש רציני למדע. כל הארכיאולוגיה והמדע הוא חתיכת אפיקורסות. התקופות האבן שלהם והברזל וזה, הם טועים. יש להם איזו טעות רצינית. יש על זה דיבורים. יש להם טעות אחת, יש להם איזה זמן אחד של טעות ואז הכל מסתדר. הכל מסתדר בצורה ממש טובה. אבל יש כאלה שאומרים בכלל, הם לא טועים. אמרתי... יש הרבה רבנים, הם לא טועים. אני מסביר בתוך... אז בין העולמות לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה. אסור להגיד את זה, אריז"ל יצא נגד את זה. למה? ככה, אריז"ל נגד את זה. כל מה שכתוב, שהקדוש ברוך הוא היה ברא עולמות ומחריבם, אריז"ל אומר זה מושג רוחני. פיזי לא היה פה כלום. נכון שרבנו בחיי ועוד אחזו כפשוטו, ועוד רבנו בחיי אומר שאנחנו בעולם ה-49, שבע פעמים שבע כבר, אריז"ל מחק את הכל. מחק, אריז"ל אומר לך, שזה מושג רוחני. בגשמיות לא היה כלום, אנחנו העולם היחיד מההתחלה ועד הסוף. לא היה ולא יהיה. זה האריז"ל. האריז"ל זה הטיפ, הסוף. כל המקובלים שקדמו אליו הבינו אחרת. חשבו שאנחנו משתי עולמות. שמיטה הקודמת כתוב שמשה ויוסף הם לא מהשמיטה הזאת, הם מהשמיטה הקודמת. זאת אומרת, השמיטה הקודמת זה לא פירוש שהיה 7,000 שנה עולם, אלא זה מושג רוחני. אבל לא מעולם הטוב, לא עולם התיקון, אבל לא שפיזי היה משהו. האריז"ל יצא נגד זה חריף. שלא היה פיזי שום דבר. בסדר? אני הולך לפרש את זה היום, את כל המצוא גלקסיות חדשות, 12 כוכבים, מערכות של שמש 12. איך לפרש את זה? מה הבעיה שמגלים כוכבים חדשים? מה הבעיה שלך עם זה? גלקסיות חדשות, לגמרי. מה הבעיה? מישהו אמר לך שם? אין לי בעיה. הם לא יגמרו למצוא. אין סוף לזה. אין סוף למציאות האלה. אפילו את הים אנחנו לא יודעים כמה חיות יש בים, כמה דגים יש בים, אתה יודע? עוד לא מיינו, אין. כמה שהם מחפשים, הם לא גומרים למצוא. מה יש לך יותר? גם את כל כדור הארץ אנחנו לא יודעים. לא יודעים את כל כדור הארץ. כל הזמן מתגלים דברים חדשים. אין, זה משהו מדהים, כאילו. כמה בריאה היא דבר גדול. עם כל הצילומים והעניינים. טוב? רגע, דיברנו על הדגים, אני מסיים נושא, דיברנו על הדגים. איך נשארו דגים? אם נאמר בארץ ישראל היה מים קרים, מובן, כל הדגים התנקזו לארץ ישראל. בסדר? ככה זה היה. או לפי רבי יוחנן שכן היה הכל רותח, אז מסביב לטבע לא היה רותח, כי המים החמים ימיסו את הטבע גם כן. לכן מסביב לטבע הם מים קרים. בסיחון ואוג עמדו מסביב לטבע, נכון? הכניסו את האף שלהם לטבע, ככה מובן. כשאת האף, לא היה אוויר. האף שלהם הם הכניסו לטבע. וזה ראינו במדרש רמב"ם בזאת הברכה, שהמים הגיעו לקרסוליהם. איך הגיעו לקרסוליים שלהם? הם היו 15 אמה, היה, אמרנו שהקרסול של אוג היה 30 אמה. ו-15 אמה מלמעלה, מעל ההרים. אז הוא עמד על הר גבוה, והמים הגיעו לא לקרסול כמעט, והוא הכניס את האף שלו... על הטבע. על הטבע, אה? והוא הכניס את האף שלו לתוך הטבע, וככה הוא נשאר. אבל גם החמצן היה בטבע שמספק נס. זה נס, נכון. החמצן היה אמור להיגמר, אז זה היה נס. זה כאילו היה שם החמצן זורם. נס, הכל נס. כמו שיש למטה, במערת המכפלה, בקבר של יצחק, כידוע, כן? אלה שנכנסו שם, אז הם חשבו שהם לא יצאו משם חיים. זה ממש עומק גדול. והם נכנסו לשם, והם היו שם כמעט 4 שעות. איך זה? שהם הגיעו לקבר של יצחק, יש שם רוח מנשבת כל הזמן. כתוב מפורש שאצל יצחק יש רוח, כתוב את זה בסדר הדורות. רוח של גן עדן. אז יש שם רוח כל הזמן. כן, איך זה? לא שואלים שאלות. כיפשו אותו. בסדר? מה עוד? מה אומר אתה, כן? אמרו, יונה הביאה עלי זית מארץ ישראל. יפה. מאיפה יש זית? איך היה זית בעולם? הכל נכחד. ארץ ישראל, לא היה מים רותחים. נשאר זית. נשאר עצים, מובן? אבל אם נאמר שכל העולם, גם בארץ ישראל היה מים רותחים, איך יישאר משהו? לא נשאר שום דבר? מובן? זה גם...
אבל, אבל כמה שנדבר, כמה שנדבר, לא הגענו למקום של דברים, כי זה מחלוקת רבי יוחנן בריש לקיש בזבחים קופות ג' דף עמוד שלם. מה היה פה במובן? זה אומר כך וזה אומר כך. יש ראייה מוכחת נגד כל מה שאני אומר. כאילו, אנחנו הולכים עם הרדב"ז, שמה שיוצא לא היה מים בוטחים, נכון? הכל מסתדר. יש ראייה נגד זה. מה הראייה נגד זה? חמי טבריה וחמי יואב. הגמרא אומרת בשבת למתת, למה היה חמי טבריה וחמי יואב? זה שאריות, מה מעבוד? הנה ראייה שמים רותחים היו בארץ ישראל. הנה ראייה נגד הרדב"ז. מה הרדב"ז אמר לי? שבארץ ישראל לא היה מים רותחים, נכון? הנה ראייה שכן. בקיצור, אתה לא יוצא ראש 100% פה בסיפור. אין פה דברים בואים. שזה עובר דרך גיהינם, שזה זה נפל. כן, אבל הוא אומר שזה גיהינם, גיהינם, אבל איך גיהינם הגיע לפה? זה שאריות מהמבול. זה שאריות מהמבול. ומשם, כאילו, המבול הוציא מים רותחים, לבא מהאדמה, הוציא מים רותחים מהאדמה. רואים שגם בארץ ישראל היה מים רותחים. אולי רק בטבריה? די. ארץ ישראל, כמו שכבודו ברפלגן, זה משפך, אין לי בעיה, אבל... תקזו המים... אז למה היה מים? אז לא היה מים רותחים. מה שבדרכם שתפו אותו. אין לי בעיה, אז איך היה מים רותחים בארץ ישראל, זה השם. מי אומר... יבוא משיח, נבין מה קרה פה. זה ממש סוגיה. אבל הפשרה שעושה פה הרדב"ז היא מאוד מסתברת, עדיין יש לנו קצת שאלות. בסדר? זהו. עכשיו, הבעל התניא אומר פה, למה היה צריך הקדוש ברוך הוא לעבוד קשה? 40 יום מבול, זה עבודה קשה, כאילו, מה? כל המערכת הבריאה וזה, מה? כשלא כשברוך הוא, כמו כלום, כמו עשה בסדום. איך עשה בסדום? כלום. בצ'יק צ'ק הופך אותם, בורא חדש, מה הבעיה? גם פה יכול לעשות להם את זה בצ'יק. אלא אומר, היות שהם זיהמו את העולם, מתאימו את העולם, אני צריך לתאר אותו מחדש. כדי להתחיל שיהיה העולם חדש, נקי, צריך היה לתאר אותו. לכן היה 40 יום מבול כנגד 40 סירה, כדי לתאר את העולם על ידי מים. היה כאן טהרת המערכת, כאילו לתאר את כל הרוע שהיה פה. אז העולם ההוא היה מושפע מהאנשים והוא נהיה תמי מאוד. העולם הפיזי, הגשמיות, הפך להיות תמי העפר. צריך לתאר את הכל מחדש על ידי המבול של השנה שלמה, זה כל מה שעבר פה, לתאר את העולם כדי שמה נתחיל עבודה חדשה. לנקות שטח. לכן היה צריך את כל העבודה הקשה הזאת. ככה בעל התניא מביא. מה? אבל זאת מחילה מכבודו של בעל התניא, אבל זה תשובה מלמעלה. מה, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה בשנייה אחת? לתאר את העולם בשנייה אחת. אולי ללמד אותנו משהו, זה יכול להיות. אולי ללמד אותנו משהו, זה יכול להיות. תאר את העולם. מה? טוב, כל יכול, אבל תשבוכו, יש לו סדרים לטהרה, יש כללים בעולם לטהרה, מספר 40, 40 סיעה, 40, זה מושג רוחני גבוה. מה אם זה מתאר? תשבוכו יכול להגיד לך, תהיה טהור ואל תהיה טמא אף פעם, אין לו בעיה. זה תשבוכו ברא בבריאה, את הכללים. אז אחרי שיש בריאה, וזה הכללים, צריך לתאר אותו עם מים. מה החשבו של 40 סיעה ו-40? הוא אומר, 40 יום זה כמו 40 סיעה, מושג 40. איך? נו. מה? יש 40 שעה, זה תת-כס לוגים. 960 לוג. תת-כס, כן. 960 לוג, ב-40 יום כפול 24 יש 960 שעות. זה כנגד זה. 40 שעה כנגד תת-כס לוגים שבמקווה. יפה מאוד. 40 יום יש תת-כס שעות? תת-כס שעות. 40 כפול 24 יוצא 960. יש תת-כס לוגים בארץ. יפה מאוד. כן. יאללה. ואז זהו, הקדוש ברוך הוא בימח את כל היקום, ואז לא נשאר זכר בייסחור, כן? ואז אחרי 40 יום הפסיקו, ואז ותנח התיבה בחודש השביעי ב-17 חודש הררת, מחלוקת בגמרא, אם זה היה חשוון, כמו כפשוטו, י"ז בחשוון, או שזה ביום, באייר, י"ז באייר. והמים הלוך וחסור, כן, והם מקץ 40 יום, והפתח נוח את חלון התיבה, והשלח את העורב. העץ יצב השוב, הדבוש את המים מעל הארץ. מה העניין של העורב הזה, שנוח התחיל איתו, ובא, הגמרא עומד בסנהדרין, לאט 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 לאט, גמרא בסנהדרין, בדף קח עמוד ב' אומרת, וישלח את העורב. אמר ריש לקיש, תשובה ניצחת ישיבו עורב לנוח. אמר לו, רבך שונאני, ואתה גם שונא אותי. רבך שונא אותי, מי זה הקדוש ברוך הוא?
שמן התיאורים שבעה שבעה, ומן התיאורים שניים. אומר, מה האפליות האלה? אפליות, מה לעשות? ואתה סניטמי, שאתה מנך ממין שבעה ושולח ממין שניים, אם פוגע ביסר חמה או צינה, לא נמצא עולם חסר בריאה אחת. אבל לא משלח מהשניים, שניים מהשבעה, יש לך מיותר, אבל מה אתה צריך לשמוע אורן? אמר לו, או שמא לאשתי אתה צריך, זה לשון הגמרא. חשד בו בנוח, אמר לו, אולי אתה צריך את אשתי, תעורבת. חזק, גמרא בסנהדרין. רק תלת, חבר, צריך ללמוד את הדברים. ואמר לו, רשע, בשל מין במינו אסור לנו, אסור להם היה עם אשתו, אז אומר מי שאין לו מינו, אתה חושד בי. אז זה קודם כל צריך להבין איך זה עובד דברים. אז יש לנו שאלה פה, האם יש מושג כזה בכלל שבן אדם יכול לקחת עורבת? יש מושג כזה בכלל? מה הוא חושד בו, שהתחתן נוח עם עורבת? כאילו, מה הקטע הזה? יש מושג כזה בבריאה? כן. יש משנה בזבחים, מפורש, בעופות שאסורים להיקרב אגבי המזבח, רובע ונרבע, מפורש כתוב, שיש דבר כזה שאדם יכול לרבוע עוף ויהיה פסול למזבח. זה כאילו כתוב בתיאוריה. יש משנה כזאת. יכול להיות שזה לא היה ולא נברא, אבל משנה כזאת קיימת. בספר סמיכת חכמים פה הוא מסביר את זה יפה. הוא אומר, לא הפירוש שהוא חשד שנוח התחתן עם עורבת. זה לא מה שחסר לו. אלא מה? הוא חשד בו שהוא שונא את העורב, והרי שהוא ישלח את העורב, הוא ייקח את העורבת וירביע אותה מין שאינו מינו, ואז יכחד מין העורב מהעולם. זה הפירוש. או שמן אשתי אתה צריך להרביע מי שאינו מינו. וזה הוא אומר לו, רשע, אסור לנו מין במינו, אתה חושד בי במין שאינו מינו. לא מין שאינו מינו שנוח יתחתן עם העורבת, אלא שהוא ייקח את העורבת למישהו אחר. בסדר? מובן? זה פירוש אמיתי. אז עכשיו... בן קורא, הרי הוא קלקלת. מי אמר לך את ההיריון הזה? פעם שנה שואב לכם את זה. אני שמעתי את זה. מה? מי נכנס להיריון בטבע? היו בהיריון בטבע? לא, הרי הוא קלקל. אה, הוא קלקל, אתה בהיריון. אחרי שהוא קלקל, טוב. אגב, זה כתוב שם על כל החיות. מה? כל החיות והבהמות שבאו, באו לנוח אל הטבע, לא רצו בג'ונגל להביא את ה... אמרנו, באו לבד. באו לבד. עכשיו איך זה, עכשיו הוא אומר שעצם זה נוכחותו של נוח בטבע, נשלטה עליהם אביה של לא טורפים. נכון, כן. היה שם כמו אמות המשיח. לא עושים בה... הגיעו לשלמות של אמות המשיח. כן, איך הגיע עכשיו עורב למחשבה כזו? אה. איך הוא גאה מחשבה כזו? עורב, זה סיפור. הוא נבחר מבורא עולם, איך זה יכול להיות? הוא היה בטומאה כף תגבוהה שכמה שהורידו אותו בטומאה הוא משאר. זה נכון, מה העורב בכלל יודע לדבר? שפת חיות, למה? למה לא? שפת חיות, זה לא פה. שפת חיות. בטח, מה השאלה שהוא היה לו את החוכמה הזאת? מה? הוא עורב עם מטויות בגימטי ערבי. הלאה. אתה מטומא מטומא. טוב. אבו אומר בטח, למה בטח? אתה יודע מה ראשון ידע, מה פתאום שהוא ידע? אתה רואה? מועמד, שהוא דבר איתו, אז אתה רואה שכן, לא צריך הרבה לזה. בסדר, עכשיו... יש שתי דעות שמענו, יש דעה אחת שאומרת שכל החיות היו בתיבת נוח מפוזרים, האריות, הנמרים, התרנגולים, כל הם מפוזרים. נכון, ולא טרפו אחד את השני. כן, השאלה, צד אחד כתוב, קינים תעשו את התיבה? קינים? צד שני, כתוב. קינים, מה זה? מדורים, מדורים. מדורים, מדורים. כן, אבל... אבל בצד שני אתה אומרים ש... שלא היה להם את הרצון, אפילו הרעיות היו אוכלים ירק, לא היו רואים טורפים, לא... נכון, דיברנו על זה, היינו. כן, האם קלטת? נמשיך, דיברנו על זה בערכות, לא נורא. בשלחת העורב, או עכשיו אנחנו צריכים לדעת מה הוא שלחת העורב. כאן יש כאן שאלה גדולה. את עליונה הוא שלח לראות הקלוע המים מעל הארץ. וברגע שהיא חזרה והיא מראה לו שלא, הוא מכניס אותו חזרה לטבע. את העורב הוא מוציא ולא מחזיר. ולכן אמר לו, אתה שונא אותי. כאילו, מה? הוא זרק אותו מהטבע. כן? זרק אותו מהטבע, וזהו. ושלח את העורב, ויצא יצא ובשוב, עד שוב המים, הוא לא קיבל אותו חזרה. הוא כל הזמן היה וחזר לטבע ולא יכניס אותו לטבע. הוא זרק אותו. עשה סיבובי. עשה סיבובי. עשה סיבובי. עשה לא אותו. למה הוא עשה את זה?
האור חיים הקדוש מדבר בזה, וגם החתם סופר, ומסבירים את העניין. אומר ככה, אומר, אם אתה אוהב, הוא שלח לראות עם הקולה המים על הארץ, הוא צריך לשלוח את העיונה. וכשהיא חוזרת אליו, הוא מקבל אותה חזרה. משמע שאת העורב הוא שולח בכל מצב. גם אם יגמרו המים, לא יגמרו המים, הוא לא מקבל את העורב חזרה. אין על מה לדבר. ולא היה לו סימן מהעורב אם באמת נגמרו המים או לא, בשביל זה צריך לשלוח את העורב, נכון? העורב לא היה אינדיקציה בכלל, כי הוא שלח אותו בשנאה, ובאופן ברור שהמים לא נגמרו, הוא שלח אותו. ולא היה לו עניין לשלוח אותו, וזו השאלה מה העניין שהיה לנוח לזרוק אותו מהטבע. אז אומר האור חיים הקדוש, כמו שהגמרא בסנהדרין אומרת, כי העורב שימש בטבע, ולכן ידע את זה נוח, אז הוא זרק את החותם מהטבע. אומר לו, אתה סתרה אחר, עשית מעשים מגונים פה, סתלק מפה. לכן הוא גירש אותו. זה, השליחות של היונה, של העורב, היה שנאה, כאילו, זה מה שאומר לו, רבך שונא לי, וגם אתה שונא אותי. כאילו, היה פה איזה סוג שנאה בגלל עונש על מה שהוא עשה, הוא לא רצה שהוא יישאר בטבע. גם כן עשה בטבע, הוא לא זרק לבן שלו. אוקיי. לבן שלו לא זרק. בסדר. הוא נכנע בטבע, לא זרק. אוקיי, שומע. זה בן שלו. דברים בידועים. אבל אז למה את חם השאיר? צדיק. נכון, שם שואל, זרוק את חם מהטבע. אם היה זורק את חם מהטבע, היינו מרוויחים הרבה. כל השחורים לא היו, לא היה שחורים בעולם. כלל את כנען, נכון, הרוג כנען. הוא היה הרביעי, והרי מה רצה חם לעשות? מנוע, שבל הרביעי מנוע. כן. אז אומר, אז הוא אומר ככה, אז הוא אומר, ושלח את העורב, הוא לא רצה ללכת, אלא יצא ושוב, מזה ידעי נוח, לא, מזה, נוח לא ידע, ידע שעדיין יש מים, אבל לא ידע אם קלו או לא. אין ראיה מהעורב, כי הוא לא הלך לשום שליחות, הוא כל הזמן נשאר מסביב לטבע, לכן הוא שלח את ה... זה. אומר... מה זה? כן, גם הכלב, נכון. תראה, את העורב הוא זרק לא להרוג אותו, בוא נסכם. את העורב הוא זרק, הוא יכל לשרוד בחוץ. הוא נשאר בחוץ והוא חי. אם הוא היה זורק את הכלב ואת חם, הם מתים. מה אפשר להרוג אותם? הוא לא יכל לעשות משפט לבד. אבל את העורב היה אפשר לזרוק מהטבע, והוא נשאר חי. בלי לאכול. כן, לא יודע, מה הוא אכל בחוץ? שלח לו אוכל מהחלון. אכל דגים, אכל דגים. העורב אכל דגים. כן, גם מכולל. אכל דגים, או. כן. כולה. ונפרד מהשובה לנקבה. מעניין, כן, בסדר. או יורס לארץ ישראל, לא? כן, איך עוג מלך הבשן חי? אבל השם אמר לו כאילו אותו, לא? חלדגים, מה? השם אמר, נקבל אותו. ואת האורן? איך? השם אמר, נקבל אותו, אני תבוא, אני שבי, כן? אוכל רשמי. תשבי, אני אמרתי דירושה, לא תשבי. דירושה, לא תשבי. אז דירושה זה אחרת, לא שקיבל. צריך לראות בפנים, אתה רוצה לפתח בפנים? קוף חט, בסנהדרין, לא זוכר שהוא קיבל אותו. תפתח תראה. זה עוד משל, זה עניין אחר, לרמוז. טוב, אז... רגע, טוב. החתם סופר מסביר את זה קצת אחרת, ככה, בצורה מעניינת. החתם סופר אומר ככה, אומר שכאן רצה בורא עולם, כאן רצה נוח להתחנן לבורא עולם שיגול אותם. הם היו בטבע בלי זמנים. הוא יכל להישאר שם גם 50 שנה ו-20 שנה. קדוש ברוך הוא לא אמר לנוח כך וכך שעות, לא היה שעות וזמנים. הם נמצאים שם בלי גבול של זמן, ונמאס לו, הוא עובד קשה, והוא רצה לעורר רחמי שמיים. מה זה מה? אתה רוצה? תעבור רגע? תפתח תראה, תעבור רגע פה אתה. אז הוא אומר, נוח רצה לעורר רחמי שמיים, בשביל לכם שלך את העורב. למה? כמו שכתוב אצל אליהו, זהו, עד יבושת תשבי. אצל אליהו הנביא, העורבים הביאו לו לאכול. הגמרא בחולין דף ח' אומרת, שהם הביאו לו נבלות וטרפות, והוא אכל נבלות וטרפות. היה לו הוראת שעה שמותר לו לאכול נבלות וטרפות. זה גמרא בחולין. כן?
וממילא האורבים, למה דווקא שלח לאליהו הנביא אורבים? הוא אמר לו שהוא שלח לו שהוא כמו האורבים, שלא מרחמים על הילדים שלהם. וזה מהגמרא, נכון? האורב לא מרחם על הילדים שלו. אני ביררתי את זה, איך זה עובד? ביררתי. אז זה עובד ככה. העורב מוליד 9 גוזלים בבת אחת, והוא לא מפרסם, לא מפרנס אותם, לא הולך. והם מתחילים למות בשלבים. מי שורד, שורד. מי שלא שורד, מת. מי שמת ראשון, האחים שלו אוכלים אותו. ככה זה עובד. וכאן הם חיים. נשארים מתוך 9, איזה כמה אחדים, וזה ככה עובד. חזקים ושורדים. כן. כמו שמעצור שלהם יוצא יתושים ומות. גם. אז זה לא בדיוק ככה, אני ביררתי את זה. גם חלק מתים, וזה גם חלק מהתפריט, וככה הם שורדים. כן. לבני עורב אשר יקראו, כן, לבני עורב אשר יקראו, יפה מאוד. אז רצה משה, הקדוש ברוך הוא שלח את העורבים לאליהו, שאליהו הנביא גזר שלא יתן לו מטר, והמצב האכזרי פה בארץ ישראל, ככה לא נעים מה שהוא עשה, קרא לו אחאב, עוכר ישראל, לא נעים. לכן שלח לו את העורבים, וזה גם הגמרא במבט דף ח', פרנסני ככלב וכעורב, נכון? שכמו הם. שהם אכזרי, אורבים אכזרים על ביניהם. אומר אותו דבר גם פה, רצה נוח לעורר רחמי שמיים. שלח את העורב בחוץ בשביל הקדוש ברוך הוא, לא בשבילו. שלח לו את העורב שרחם עליהם. עורב זה סימן לרחמים. כמו שהעורב נשלח לתשבי, לאליהו, כך הוא אומר חתם סופר, העורב נשלח לרחמים. והוא רצה לעורר רחמים לפני בורא עולם שיצאו מהטבע. זה כבר יודע אל העורבים. בצבא משתמשים בהם, יש להם אינטליגנציה מאוד גבוהה. ולוקחים אותם, מבייטים אותם על מישהו, על החמבלה הם עושים את זה. מבייטים אותם על מישהו עם מצלמה, הוא לא היה עוזב אותו. לא היה עוזב, מתבייט עליו, כל תנועה של החמבלה הוא היה כולה. אני יום אחד בבית, אני הייתי בעצמי. הלכתי ברחוב, פתאום אני שמעתי פח. אני מסתכל, אני רואה אגוז שעבור. מה היה, היה אגוז. עורב, אני רואה אותה על החוט חשמל עמד. הוא היה שלא יכול לשבור אותו בשיניים את האגוז, הוא עלה על העמוד חשמל, על החפול, נזרק אותו למטה שישמר וככה אכל אותו. משהו... כתוב מפורש בחיי אדם שמי שלא מכבד את ההורים שלו מנקרים לו את העיניים ההורים. והוא מספר שהוא ראה את זה, כן, חיי אדם, זה כתוב, זה פסוק, כן? זה כן. כן, אז החיי אדם מספר את זה, שזה המעשה שהיה, ואחרי מותו הגיעו הורים ונקרו לו את העיניים. הייתה איזו תוכנית עכשיו בטלוויזיה. שמה? כן. כן, יש איזה מקום בארץ שיש תקיפות שלהם. מה יש לך לומר על דבר הכי מעניין? שעל בית משפט העליון יש כל הזמן עורבים. זה דבר מדהים. רק יונים. בכותל יונים, בבית משפט העליון, שיא עשית ככה שבבריאה, עורבים. זה משהו מדהים. זה לא בדיחה, זה אמיתי. גם בכנסת. כנסת גם. ראיתי בספר סגולות, אלפים, אלפים. יש עצירת גשמים, איזה מלוק ומוסד, תחפשו מקום של קנקן של עורבים, ישפכו עליהם מים. מעניין. כן. זה מעורר רחמים. העורב מעורר רחמים. זה נלמד מתשבי. וזה הדיר, נו, מה עם הגמרא? לא כתוב, אמרת לך, זהו, אל תגיד לי. הוא לא החזיר אותו לטבע. לא החזיר אותו לטבע. התשבי, יבושת תשבי, זה גם, זה מה שהחתם הסופר אומר, זה לרמוז רחמים. כמו אצל תשבי, את זה עורר רחמים, גם פה זה עורר רחמים. לעורר רחמים אצל בורא עולם עליהם. הם סבלו שם, לא היה גבול, כאילו. הוא היה יודע שזה שנה, הוא נרגע, הוא יודע, אני רק פה שנה, שופר ספירה לאחור. הוא היה שם בלי גבול של זמן, זה לא פשוט, כן? זה בצוהר. העורב יצא לגמרי? העורב יצא ולא החזיר אותו. מה היה המשכיות של העורבים? מה זה? המשכיות של העורבים. מי שאומר שאם היה בהיריון זה אורח חיים הקדוש. אורח חיים אומר את זה. שכבר היות שהוא אמר לו, תפגע ויסר לך, הוא אמר לו, כן, בגלל שאתה כבר נכנסה להיריון ממך, נגמר. דרך אגב, הוא גם לא עומד. לא צריכים אותך. הוא לא עומד בסוף, אז זה בסדר, הסתדרנו. אבל אם הוא
לא, היה סיכון. כאילו, איך אתה יודע שהוא לא ימות? סיכון לא היה פה. לא, המבול הפסיק באותו רגע, רק מים היה. כן. בטח הוא היה על הטבע, ואוכל. היה סיכון פה, הסתדר, אבל היה סיכון. טוב, וזהו. יש כאן, ולא מצא יונה, מלוך כף עגלה ותשוב אליו. זה סימן, הרמב"ן מביא את זה בכללות. שעם ישראל גם כן, שלא ימצאו מנוח, ואז הם יחזרו לארץ ישראל. אם עם ישראל היו מסתדרים בגלות, והיה טוב להם בגלות, לא היו חוזרים לארץ ישראל. זה חלק מהברכה, שלא יהיה לנו מנוח באף מקום בעולם, עד שאנחנו נחזור בחזרה לארץ ישראל, כן? כן. ואחר כך אומר, ואז הקדוש ברוך הוא אמר לנוח, צא מהתיבה, מאז הוא יצא, כן? ומה נוח עשה? ואז הוא עשה קריב קורבן, ואז הקדוש ברוך הוא אמר, ויאמר השם אל ליבו, לא אוסיף עוד לקלל עוד את האדמה בעבור האדם. מה הסיבה שאני לא אקלל את האדם יותר ואני לא אעשה מבול בעולם יותר? לא יהיה השחתה כזאת בעולם. למה? כי, מה הסיבה? כי יצר לב האדם רע מנעוריו. הסיבה שיצר לב האדם רע מנעוריו זה סיבה לעונש, לקטרוג, או סיבה לחסד, להבנה, לרחמים. להבנה. אותו דבר כתוב בפרשת בראשית, בגלל זה בא המבול. אותו מילים. מה כתוב שמה? שהשם ראה, וירא השם, כי אל רבה ראת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק כל היום, ואינכם כי עשה של אדם. אותו סיבה שהוא מפסיק את המבול ולא עם מבול לעולם, זה אותו סיבה מתהפכת כמו חותם. אותו מילים, אותו דבר, אתה יכול להשתמש בו לחיובי ולשלילי. זה אותו דבר לגמרי. רק תלוי איך אתה מסתכל על ההיבט. יצר לב האדם רע מנעוריו. השאלה איך להסתכל על זה. האם להגיד, או זה יהיה שלילי, או להגיד חיובי, או מה תתחשב, זה המצב. מובן? זה כלל גדול על האיסורים. איסורים שבהם לא עלינו, לא על אף אחד, על בן אדם. זה מביא לאדם תשובה, או מביא לו ניסיונות של אירועי כפירה חס ויום או משהו. כל אחד שמסתכל על זה, יש אנשים שמקבלים, יש כאלה שקבלים איסורים ומתפקרים, הוא אומר מה פתאום מגיע לו חס ושלום, ויש אחד, רובם חוזרים בתשובה, נכון? למה? כאילו, אתה מסתכל. וזה רואים דבר גדול, זה על השואה, ראו את זה בשואה. השואה, היו אנשים שחזרו בתשובה בשואה, והיו אנשים שהתפקרו בשואה. זה בעיקרון היה דתיים וחילונים. החילונים חזרו בתשובה, אלה המתבוללים, והדתיים נפלו, זה היה ניסיון גדול שואה. נכון? זה כמו פרה אדומה, מטמא את הטהורים ומטמא את הטמאים. אומר, זה לא תשובה. למה זה לא תשובה? זה כל זה, איזה משקפיים אתה לובש. תלבש משקפיים נכונות, תראה, זה בעיניים נכונות. כל דבר שמגיע לאדם, הוא צריך לדעת איך לראות את זה ואיזה הסתכלות. אותו מקרה, אותו דבר, איזה הסתכלות יש לך? חיובית או שלילית? אתה יכול לראות דבר בחיובי, יכול לראות בשלילי. וזה רואים מפה, זה אותו סיבה, זה חותם המתהפך לכאן ולכאן. וראיה הכי גדולה שיש לנו מהדבר הזה, מי זה? אלעזר בן דורדיה. מה הכוונה? אלעזר בן דורדיה, מה אמר לו הקדוש? מה אמרה לו אותה אישה? לך אין תשובה. המילים האלה, לך אין תשובה, מה גרם לו? מה? לי אין תשובה? מי יד הוא עזר בתשובה? מי קיבל את אותו משפט וזה גרם לו להתפקר פי כמה? אלעזר בן אבויה. אמרו לו, לכולם יש תשובה ולך לא, זה צריך לעורר אותו. לי אין תשובה, מיידי תעורר. לא, אם אין לי תשובה, אז יאללה, בוא נהנה לפחות מהעולם הזה. אתה רואה, אותו משפט. זה גרם לו להתפקר, וזה גרם הפוך. רואים שהכל זה עניין של היבט אישי, איך להסתכל על דברים. ולא יותר מזה. שלא נבוא לידי ניסיון. הוא היה טענה, הוא לא היה אדם פשוט. מי? הוא היה טענה. ואפילו האחי זה ככה. וינחם אשר, תן. אני איתך, כן. זה וינחם אשר, אתה רואה כאילו חס ושלום על הקדוש ברוך הוא הפתעה. אני מסתכל. ויתעצב לגיבור. המושגים האלה כאילו בא לקדוש ברוך הוא בהפתעה. לא, לא, לא. אני לא יודע. לא, לא, אנחנו... זה אפשר למדת גם, איך זה? אני... הנה חמתי כי מלכתי. אני לא רוצה לענות לך כי אני רוצה ללמוד דברים אחרים. שם, בגלל ההוא שמה, בין? מה בגלל שמה? טוב, אנחנו רואים פה במדרש רבה שהוא קיבל אותו חזרה, יפה מאוד.
יש רבי ברכיה בשם רבי אבא בר קנה, אמר כשברוך הוא קיבל אומר לא קבל אותו, צריכים אותו לעתיד. יפה, אז יש דעה כזה, הכל אמת. בוא נתקדם, אני מצטער שאין לי זמן. בסדר? ממשיכים. ואז משה, נוח יוצא מהטבעה, והקדוש ברוך הוא אומר שלא יעשה יותר מבול, ואז עשה את קשתי נתתי בענם. כאן יש שאלה גדולה, וכי מה היה לפני המבול? לא היה קשת? הרי זה פעולה טבעית, שיש גשם ושמש, נהיה קשת, אפילו בממטרות אתה רואה עליהם השלום, לא יודע איפה יש ממטרות עוד בעולם, גם יש קשת, רואים בחוש שיש קשת, או יש פיצוץ בצינור, רואים. שמש ומים, זה קשת, אז מה הסימן הזה? אז מסבירים המפרשים ככה, שזה בעיקרון ראיתי בספרי חסידות, אומר שפעם לפני המבול העולם היה שמן ודשן, היה אדם הזורע אחת ל-70 שנה. אם היה יורד גשם לפני המבול, זה היה, הכל היה בעוצמות, זה לא כמו היום, היום העולם הוא עדין כזה, עדין. פעם הכל היה בגדול. וממילא, אדם זורע אחת ל-70 שנה, כשהיה יורד גשם, אז השמיים היו שחורים משחור, והיה יורד גשם. לא היה מצב של שמש וגשם יחד. היום זה עולם עדין כזה, שברירי, אז שם יש שמש וגשם יחד. זה נהיה אחר המבול בגלל המצב של העדינות שהעולם יקבל עדינות יותר. טוב? אחר כך אומר, עוד הסבר ראיתי גם בחסידות, למה לפני המבול זה היה סימן, עצב לא אדם ראה זה שלילי ופה זה חיובי. הוא אומר, לפני המבול אנשים היו בעלי מוחין גדולים, הם היו אנשים מיוחדים, לא היו חולים, וכל הסיפור שהיה שם, היה תינוק נולד מיד הולך ברגליים, היו סיפורים במדרש ידועים. היו אנשים בעלי מוחין גדולים, ולא היו עליהם מחלות, ולא היו עבודה, זורע 90 שנה, מה הוא עושה כל החיים? יושב לומד, כאילו, מבוטן. לא היה מה לעשות, לא היה כמו היום, היה עולם אחר לגמרי. היה הכל בגדול, בכיף, היה להם מוחין גדולים גם, היה להם הכל היה בגדול. ולכן, בעצם לב האדם רע מנעוריו זה חסרון ושלילי. אנחנו, אחרי המבול, בעלי מוחין קטנים וזה, אז יש יצר הרע גדול עם שכל קטן, אז זה סיבה להצדקה. זה הסיבה שהעולם עדין גם יותר. כן, הכל העולם הפך להיות יותר עדין, ואז... זה ככה הסבר יפה גם להסביר את למה פה זה היה סיבה להצעת זכות, ולמה פה זה היה סיבה לזה. טוב, אחר כך אומר, שופך דם האדם באדם דמו ישפך, כן, זה עובר, בן נוח נרגע לא עובר, משקן אנחנו, אחר כך התחדשה תורה שרק שיהיה בר קיימא, אבל אצל גויים יותר. אנחנו בפוסקים נוקטים שגוי עדיף שגוי לא יעשה הפלה מאשר יהודי. מי שנגד זה אהרון חליהו, אהרון חליהו אומר לא אכפת לך, שאפילו גוי עושה הפלה שיעשה. יש לנו היתרים לעשות הפלות לפעמים, אם יש היתרים, דין רודף ומה שלא יהיה. ויש פה רופא יהודי וגוי, מי עדיף שיעשה? הרוב הפוסקים אומרים עדיף שיהודי, כי אצל גוי זה חייב מיטה ואצל יהודי לא. הרב מיכאל אומר לא, אחרי שיש פה יתר, מה אכפת לי אם גוי יעשה את זה? מובן? אפילו שאצלו זה יותר חמור, מה אכפת לי? מה, יש פה דין לפני עיוור? אבל זה מותר, עכשיו יש פה פסק הלכה שזה מותר. אז אם אלה זה לא פשוט, כן. עכשיו עוד אומר, אז התחיל נוח להתחיל לאכול בשר, נכון? התירו לו לאכול בשר. פשט הדברים, זה כי כל הצמחייה נמכחדה ולא היה לו עוד מה לאכול, אז היה אפשר לו לאכול בשר בינתיים. נוח, כאילו, האדם הראשון לא נברא לאכול בשר. גם השיניים של הבן אדם לא בדיוק מראים שהם עשויים לאכילת בשר או משהו מיוחד. צמחוני יותר. רק אצל נוח לא היה מה לאכול, יתרו לו לאכול בשר. משהו שכזה. אבל באמת יש לנו חז"ל מפורש נגד זה, שהאדם הראשון היו מלאכי השרת צולמים לו בשר. בגן עדן. אז אומרים שהוא אכל בשר. אלא מה? ההסבר הוא ככה, קודם החטא ואחר החטא. לפני החטא היה מותר לו לאכול בשר. אחרי החטא היה אסור לו לאכול בשר. למה? הגמרא אומרת שעם הארץ אסור לו לאכול בשר. כאילו, באמת צריך לחשוב, מה, בגלל שאתה יותר גיבור ואתה יותר שוחט אותם, אתה אוכל אותם, מה זה ההיגיון בזה? כאילו, כל הצמחונים טוענים את הטענות האלה. זה אכזריות, מה, אתה גיבור על חלשים, אתה תופס בהמות, שוחט אותם, אוכל אותם, מי אתה? למה הם פחות ממך? אלא האדם, בזה שאני מתקן ומברר אותם, נהיה להם עלייה, שחיטה, מתקנת אותם בברכות שאנחנו אוכלים, מתקנים את הבשר, זוכה הבשר לאכול, זה דבר גדול.
בשבילו זה עלייה, אבל עם הארץ שלא מתקן את הבשר, הוא אומר, מי אמר שאתה יותר טוב ממנו? למה אתה צריך לשחוט אותו? לכן עם הארץ אסור לאכול בשר, זה גמרא, אסור לאכול בשר. הוא אומר, אז אדם הראשון קודם החטא יכל לאכול בשר, אחרי החטא לא יכל. אבל הפשט הוא יותר עמוק, שהאדם הראשון לא שחט ואכל, לשחוט היה אסור לו. ולכן השבת הם אומרים לו מוכן, כאילו, בשר מוכן כן, השחיטה הייתה אסורה. כן? עכשיו, אצל נוח הדבר הותר, כן? עוד אומר, נוח היה זקן שוטה שיצא מהתרה. כי כלפי אומות העולם, מה שהיה רשע אם הוא היה צדיק, אבל עכשיו, שהוא לא הגן על דורו וזה, יצא נקרא זקן שוטה. למה נקרא זקן שוטה? ויחל נוח איש האדמה, עשה עצמו חולין, אומר רש"י, שהיה לו לעסוק תחילה בנטייה אחרת. הוא נטה יין, ואז הוא שתה את היין, והתגר וכל מה שקרה לו. עכשיו, מה בא החם? סירס אותו. למה סירס אותו? הוא אומר, אנחנו לא מסתדרים, בירושה פה, הוא רוצה להביא לנו בן רביעי. הוא אומר, מי אמר לך שהוא הולך להביא בן רביעי? תיעץ איתך, מאיפה אתה יודע? מאיפה חם יודע? אז יש פירוש נפלא בזה ככה. והייתה כרם. כרם, הגמרא במסכת בבא בתרא, כן? במוכרת הספינה, כרם, שתיים כנגד שתיים ואחד יוצא זנב. כרם לא נקרא רק חמש כפנים. ובאופן שהם עשויים, שתיים כנגד שתיים ואחד באמצע זנב. או שש, אבל פחות מזה זה לא כרם. אז אם הוא אומר לך שהוא נטע כרם, הוא נטע חמש כפנים. הפסוק אומר, איש תחת גפנו ותחת תאנתו. כל כרם מתאים לאדם אחד. הוא אומר, למה הוא נטע חמש? אנחנו ארבע, שמונה איתו חמש. הנרא הוא מתכנן עוד ילד. הלך וסירס אותו, כמובן? כאילו, זה כנראה מה שעבר עליו בראש. טוב? ואז לקחו שם ויפת את הסמלה, וישימו השכם שניהם ולכו אחורנית. כאן האלשיך הקדוש עומד על זה, למה היו צריכים ללכת אחורנית? אתה יודע, שולכים אחורה אפשר ליפול. זה לא כל כך יציב. לא קל ללכת אחורה. אז שסגרו את העיניים. תקחו קדימה, קחו את הסמלה, תחסו את העיניים ותתקדמו. למה צריך ללכת אחורנית? אומר האלשיך הקדוש יסוד גדול. הוא אומר שפגם העיניים פוגם גם דרך העיניים עצומות. הוא אומר, זה עובר את החומות. כמו הרשב"א, שיטת הרשב"א, שאם יש ערווה, עשו לי כל קריאת שמע, אפילו לעצום את העיניים. נכון שמרן לא פסק ככה, אבל פגם בעיניים זה עושה. ולכן הוא אומר, צריכים להתהפך אחורה, כדי לא לפגום בעיניים. זה אלשיך הקדוש אומר, זה הוכחה מפה, מהפסוק שלנו, דבר גדול, אחד מהיסודות שבקדושה. בסדר? זאת אומרת, בעצם אמרת שנמצא מול האדם הראש, נמצא את העיניים, זה גורם... גם גורם. אפילו שאדם נמצא במקום, זה רק מה אומרת, איקא דרכא אחינא, אומר, אפילו אם תעבור במקום, שאתה לא תסתכל ולא תראה, עצם הרע שעברת שם, זה כבר פגם. זה פגם שקיים במציאות. כן? לכן, אם איקא דרכא אחינא, נקרא רשע, צריך ללכת למקום טוב, לא צריך, אבל אפילו לא תסתכל. מה? זה כשעושים חופה. אז קודם כל לא מייעץ לאף אחד לעשות חופה. תמצא, אתה יודע שיש אינסטלטור, צריך אינסטלטור, אבל מה צריך להיות אינסטלטור? מישהו אחר יהיה אינסטלטור. מה, אז אנחנו צריכים את זה? אנחנו להלכה מקלים לעצום את העיניים, ואפילו הרב אויבך מקל בזה, אין מה לעשות, אנחנו סומכים על הקולות בתחום הזה. הרבי, כן, זה צדיק מיוחד הוא היה, כן. יש כתוב מפורש שיש צדיק, זה מובא ברזבא, כן? אולה שהרים קלה על הכתף ורקד איתה, הוא אומר, אם דומה לכם כקשורה, אז זה מובא שיש צדיקים שהם מבחינה רוחנית גבוהה מאוד שזה לא פוגעים בהם. זו בחינה מאוד מיוחדת, צדיקים מיוחדים היו כאלה. היו היחידים שכאלה. טוב. נמשיך, אנו לא מבינים הרבה בצדיקים, כן? אדמו"ר מוסטין הוא היה גדול מאוד, הגאון מצ'יבין היה חסיד שלו. הוא היה באמת איש אלוקים בצורה קיצונית. משהו היה. טוב, מה עוד יש לנו? דור הפלגה שכחנו מהם. דור המפלגה. מה? יוסף, כן, איך? אחרי שהוא שמר על עצמו, כן, זה בספרי חסידות. לא, למדנו את זה אז. אצל יוסף כתוב שאין איש מאנשי הבית שם בבית, אבל אשתו של פוטיפר הייתה, נכון?
אז יש כאן חיסרון עם יוסף. מי הרשה לו לבוא לבית? איפה הלך דין איחוד? הוא הפיל את עצמו. היה לו חיסרון במצב שהוא... מי הרשה לו? אה, דעת פתוחה. אבל אתה יודע שיש לך פה ניסיון. בסדר, דעת פתוחה. זה לא חיים רגילים. חיים רגילים הוא חדה פתוחה. בעל הבעיר. בעל הבעיר, כן. זה לא תלוי בו, מה הוא אשם? היה לו דין ייחוד פה, יש לך ניסיון, אתה רואה נפחת פה, מה אתה מכניס עצמך לספק, כאילו, היה לו חסרון. ככה מובא שאלה כזאת במפרשים. אחד מתלמידי הבעל שם טוב מביא את השאלה הזאת, אני לא זוכר איזה ספר, והוא מתרץ תירוץ נפלא. הוא אומר, הרי היא ניסתה אותו בניסיונות אין ספור, כמו שכתוב במדרש, עשתה לו את הרצפה המרות, שהוא יסתכל על הרצפה גם יראה. וגם שמה לו בצוואר ברזלים, בכל הכיוונים הוא היה חייב לראות אותה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שעדיין הקדוש ברוך הוא לא מביא לאדם ניסיון שלא יכול לעמוד בו. ברגע שהוא ראה שיוסף עומד עד הסוף בניסיון, העלים אותו ממנה. הוא היה מסתכל לה בעיניים והוא שקוף, היא שקופה איתה, הוא לא היה רואה אותה. ולכן מבחינת יוסף הוא לא ידע שהיא בבית. אין איש מאנשי הבית שם בבית, מבחינתו היא לא הייתה שם, הוא לא רואה אותה. הוא הפסיק לראות אותה יותר. וככה הניסיון שלו נעלם ממנו. למרות העשר אותי פה עכשיו, זה עובדה שכן. לא, אחר כך שבא הניסיון זה ניסיון, היא תפסה אותו ואז הוא... כשהיה את הניסיון הוא כבר ראה אותה. ככה זה גרום. זה ברור היום לא נתן לו לעמוד בזה. הוא נתן, אם זה היה לו חסרון בזה? והאיפוזו זו הידה. זה חסרון? הוא לא נענש על זה, ולא ראינו שזה חסרון, הוא הפסיד 10 ילדים. נכון, זה פעולה פיזית, אבל הפוך, זה היה לו... לא ראינו שיוסף היה לו חסרון בניסיון. היה לו... כל פנים, חורים שהילדים שלו לא היו הכי טובים, כן? רובם בנבט וזה, כל הצרות התגיעו מהילדים שלו. לא שהיה חסר פה משהו, אבל הכל מסודר, אבל מבחינת יוסף הוא היה מושלם, כן? הפוך, הפוך, אם הוא היה נשאר בבית של אבא שלו, שבלומד כל היום עם אבא שלו, הוא לא הפך להיות יוסף הצדיק. מה שהפך אותו ליוסף הצדיק זה ההתמודדות. כל האנשים שמצליחים בחיים, תקרא לזה, פיתחו שיטות ברפואה או מה שלא יהיה, זה אנשים שהתמודדו. זה לא אדם שהיה לו טוב בחיים וזה. הוא עבר התמודדות קשה, עד שהוא פיתח איזו שיטה להתמודד וזה, ואז הוא התעלה כמו שאומרים. ככה זה תמיד. אין ביהדות מצב שאדם לא מתמודד. השם יזכה אותנו, רבי חננה, רבי שמעון. זה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. תודה רבה, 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 ת